זמרי. גם מאמין באמנות הישר. אני רק יודע שכל מי שהבטיח, עכשיו חבר'ה, זה לא לפני 4 שנים. בנימין נתניהו לפני 3 חודשים אמר שהוא יפנה את חאן אל-אחמר. איתמר בן גביר לפני 3 חודשים אמר שהוא יפנה את חאן אל-אחמר. והגיע לשם. הם היו מודעים. בצלאל סמוטריץ' ידע שהוא... אם הוא ידע... זאת אומרת, אם אתם אומרים לי אי אפשר, בצלאל סמוטריץ' ידע שאי אפשר. אז קודם כל, הגיע הזמן להתנצל בפני הממשלה הקודמת, לפחות בסוגיה הזאת. יש המון דברים שהיא עשתה נורא. על חאן אל-אחמר שאמרתם עליה, שיקרתם. מה אתה מעדיף? שנייה, מה אתה מעדיף? למה לבטל את הרפורמה? מי קבע? בוא נעצור. אילון מגל קבע. אילון מגל קבע. אתן לזה משוואה. אם יש חאן אל-אחמר, אין רפורמה. אתה קולט מה קורה פה? תסביר לי. תסביר לי למה. לא, אתה כאילו לא חי פה. לא, תסביר לי למה. קבעת משוואה. אתה תפסיק ליהנות. לא, נהדר. אם מפנים את חאן אל-אחמר, מה קורה לרפורמה? מה קורה? רגע, רגע, רגע. אני יודע שבגץ, הרי כל הטיעון של ג'וש בריינר וחבריו הוא אם לא יעשו משהו שבגץ אמר, אם לא יהיה פה דמוקרטיה, אם לא מקיימים פסק דין של בגץ. אבל חכה, חכה, סבלנו. למה זה קשור לרפורמה המשפטית? טוב,